בונה! איפה שמידה? איפה שמידה? זה תמיד מאחר, אני לא מבין את הבן אדם. שמידה! לפחות שיביא איתו אוכל, איזה משהו... לפחות שיביא איזה משהו מפנק. אני אומר, אם בן אדם מאחר חייב לפנק את הלהקה, אתה מבין? אין סיכוי שמה. פעם אחת שיביא איזה משהו לאכול. אין, הוא לא אוכל אף פעם, סנדוויץ' טוניסאי אולי. הלו, מה שמידה, איפה? מה, היה טוניסאי, מה אתה? סנדוויץ' טוניסאי. משהו, איזה משהו לאכול, משהו מפנק. זה לא לאכול, כך תחבר. מה זה? סין! יואו, איזה גיטרה! תביא לחבר אותה נשמע, תביא. אופנור סין! וואי. תראו את שמיד העם מוחץ, הוא בא נעליס, הוא סמאץ! מוחץ ומכה על סנר מעץ.